בית יהושע, מושב קטן בחוף השרון. הוא הבית שלי ושל המשפחה שלי מאז ומעולם. אני יכולה במילה להגיד וואו, או מדהים. במשפט זה מקום לגדול פה ולגדל פה. סבא וסבתא היו מראשוני המתיישבים. אמא ואבא הכירו במושב, ובסופו של דבר התחתנו בבריכה המקומית. כשנולדתי, אמא קראה לי יוגב, שם שפירושו עובד אדמה. וגם אחי קיבל שם בהשראת המושב, ניצן. המושב הקטן הזה הוא המקום בו גדלתי. המקום בו הלכתי לגן, לבית הספר. וזה המקום בו הזדקן. כמה עצים דקים וזה, אז תכלס מזכיר קצת את יער חוכובה, לא? איפה זה יער חוכובה? אולי לפוחובה. מה? אולי קוראים לו יער לפוחובה. אני מכיר לפוחובה, זה בפולין. אז כן, האמת שזה יער... סליחה שאני פה, אני לא משווה חלילה, כן? המקום הזה מקסים, ואגב, מה שהכי מפחיד ביער לפוחובה, זה שכל כך יפה שם, אתה נכנס ואתה נטו פסטורלי. מה יש שם, את טרמבלינקה? לא. טרמבלינקה זה טרמבלינקה. אבל יער לפוחובה זה יער שאתה נכנס אליו, אתה רואה ירוק, אתה רואה עצים דקים גבוהים, יפים, אתה לא רואה כלום, לא תמצא שם עצם, הכל נעלם. היו שם חורים, מה היה שם אבל? בורות, משרפות, ורצחו שם יהודים בדם קר בצורה הכי מזעזעת, והעלימו ראיות, והכל היה ביער הנפלא הזה שאתה נכנס אליו ואתה אומר, כל כך נעים, בא לך לנשום אוויר צח, ואתה יודע שהאוויר הזה לא צח, והכי גרוע זה שכל צעד שלך, אני לפחות, הזדעזעתי במקום הזה כי הוא היה מקסים. זה הכי גרוע, שאתה יודע שהיה שם את הדבר הכי נורא בעולם, והרגשתי שכל צעד שלי, אני מרגישה שאני כאילו דורכת על מת, על אולי סבא שלי, אולי סבתא שלי, מימי הימים, לא יודעת. כאילו, קטע דפוק, לא? אני אגיד על אמא שלך מה אני חושבת, שאני לא כועסת עליה. אין לי שום שנאה אליה. אבל אני פשוט מרחמת עליה. תראי איך את נראית, תראי, משמנחת, מנגינה, דוחה, רק יראו. שתלכת אליי, שלא יגלו מי את באמת. תשמעי, זה דברים שדבר כלל, תחשבי, מישהו היה אומר לך, אתה מדברת איתו, בחיים. זה משהו, למה את מוכנה לזה? מצד שני, ואני אהיה לא מוכנה, או אני לא אסכים לסבר הזה, תנתק אותי מהחשמל. היא יכולה לעשות את זה כל יום. משהו עם אדם, ללכת מזמן כבר לרופאה לקבל אנטיביוטיקה, אקמול, בסוף הכל יבשת, לא יכולתי לנשום, וקחו אחד כזה, בתור דוגמה לשים אותו בכלא, לשים אותו בכלא. יגידו שהיא משקרת, והיא תגיד שקוראים לה משקרת. בית שחיטה. מה? איך ששוחטים בית שחיטה. היה פה בבית יהושע, פה מאחורה, שמה, בית שחיטה. שמה עבד זה שהיה שוחט את התרנגולות למאכל.
ואולי לא היו הדברים מעולם, ואולי מעולם לא השכמתי עם שחר לגן ועודו בזיעת אפיים. מעולם לימים ארוכים ויוקדים של קצין ממרומם הגלה עמוסת אלומות לא נתתי קולי בשמי. מעולם לא טהרתי בתכלת שוקתה ובשמי